יש כל מיני דברים שאני ממליצה לא לעשות ברעיון עבודה. אחד מהם זה לשים לב שאתם לא מביאים איתכם איזשהו טיפוס מסוים לרעיון, ואני מדברת על אחד משלושת הטיפוסים הבאים, מה שנקרא החוכמולוגים או המתחכמים. אני אדבר על הטווס, על הפילוסוף ועל התמים. כל מה שאני אציג כרגע הוא סביב 4 שאלות, תכונות שליליות, תכונות חיוביות, סיפור הצלחה וסיפור כישלון. הטווס הוא זה שבשאלה שתף בהישג שלך, שתף בסיפור הצלחה, יבחר לפתוח ולהגיד כל מה שעשיתי זה הישג. עכשיו, זה דברים ששמעתי מאנשים, ולכן גם אני עושה את זה עכשיו ככה בהבעות הפנים שלי, ואני כאילו עושה מזה דרמה. תקשיבו, יש בזה משהו שאני קוראת לזה הטווסי. כי אני אומרת ככה, כשאתם אומרים כל מה שעשיתי זה הישג, אז נכון, גם כל קוף בעיני אמו איילה. מה שזה אומר זה, שזאת לא תשובה לשאלה. שאלו אתכם שאלה, תענו אותך. שאלו אתכם על הישג מסוים אחד שעשיתם, בבקשה לשתף. יותר מזה, האם אכן כל מה שעשיתם בחייכם, בעבודה, לאורך השנים, כל דבר הוא ברמה של הישג? אני אוהבת להביא אתכם למצב של ביטחון עצמי, אני אוהבת להביא אתכם למצב שאתם מאוד אותנטיים וכנים, זה אפס, נראה לי קצת ביטחון עצמי יתר, לכן אני קוראת לזה הטווס. יותר מזה אני טוענת שהגישה הזו, כשאתם מתכוננים לרעיון הקרוב שלכם, לא עוזרת להם להכיר אתכם, היא כן עוזרת להם לתפוס אתכם בצורה מסוימת, אבל היא לא בהכרח עוזרת להם להכיר אתכם, לכן אם אפשר בבקשה את הטווס להשאיר בבית. הפילוסוף. הפילוסוף הוא זה שבשאלה על תאר משבר שעברת, כישלון שחווית. הוא זה שאומר, אין לי חרטות, אני לומד מכל דבר, או בגרסה האחרת, אין לי משהו שאני מצטער עליו, כי מכל דבר לומדים. עכשיו, זה נהדר. זאת המהות של השאלה. אכן מבקשים מכם לתאר אירוע ברמת משבר או כישלון שלמדתם ממנו. אתם יהיה טוב אם זה משהו שאתם מצטערים עליו, ואתם לא מצטערים עליו, האח הידד. אבל מה שביקשו מכם כרגע, זה לתאר אירוע שאתם מגדירים אותו ככישלון, כמשבר, ומה היה שם ואיך למדתם ממנו. אין צורך בתוספת הזאת, או הפילוסופית הזאת, אין לי חרטות, אני לומד מכל דבר, אין בזה ערך. ובתפיסה שלי יותר מזה, זה אומר שפילוסופים לא עונים לשאלה. כי ברגע שהם מתחילים במין פתיח כזה, והם לא התכוננו לזה בצורה מיטבית בבית, זה אומר שבסוף יצא להם איזושהי תשובה מאוד מבולבלת. שאלו על אחד, אתם עונים על אחד. בדיוק כמו שדיברתי קודם, על שאלת ההצלחה בהקשר של הטווס. כעת, אני הולכת לדבר על התמים. והתמים אני רוצה לשים אותו עליו זום אין, על הטיפוס התמים, סביב השאלה של תכונה חיובית. כי שואלים, מה החוזקה שלך, מה התכונה החיובית שלך? והתמים זה שיגיד, יש לי מלא יכולות, אני לא יודע ממה לבחור, מה חשוב לכם בתפקיד. עכשיו, אמנם זה שיטה נפלאה לנהל דיאלוג עם המראיינים שלכם לאורך הרעיון. אני מלמדת הרבה פעמים איך להשתמש בשיטת הדיאלוג במקומות שונים ברעיון, רק לא כאן. תבינו. הלא השאלה הזאת היא נשאלת לפחות אחרי 10 דקות מתחילת הרעיון. אתם יודעים על התפקיד? בוודאי. אתם קראתם גם את דרישות התפקיד? בוודאי. יכול להיות גם שזה רעיון שלישי כבר במיונים, ולכן אתם בהחלט יודעים. אז לבוא ולשאול אותם מין שאלה כזאת, אני לא יודעת במה לבחור, כי יש לי כל כך הרבה יכולות, מה חשוב לכם? בתפיסה שלי זה תמים מדי אפילו, במיוחד לחשוב שהשיטה הזאת תעבוד. רוב המראיינים יסתכלו עליכם במבט של הזיה, ולא יבינו מאיפה הבאתם את זה. שורה תחתונה, בין אם אתם ולעולם שלא תהיו, לא הטווס, לא הפילוסוף ולא התמים, 3 טיפוסים שאולי בחיים יש להם יתרונות, אבל בראיון עבודה, כשאתם עונים על שאלות, אני ממליצה לכם להשאיר אותם בבית. במיוחד לשאלות של תכונה חיובית, תכונה שלילית, סיפור הצלחה וסיפור כישלון. כי הטווס, הפילוסוף והתמים מתחכמים, חוכמולוגים, זה לא משרת אותם, כך לפחות אני טוענת. הטווס נשמע שחצן, הפילוסוף נשמע כמו מישהו שמתעלם מהשאלה, והתמים מחכה שהמראיינים יכוונו אותו. כל ה3 הללו משפיעים על איך אתם נתפסים על ידי המראיינים, האם זה לטובה, האם הם נתפסים כפי שהם צריכים להתאפס מבחינת ההתאמה לתפקיד, אישית, אני לא בטוחה.
ולכן אני שואלת אתכם, מה דעתכם? שתפו אותי בתגובות למטה. חפשו עוד סרטונים קצרים בדרך להצלחה לרעיון הקרוב שלכם. ואם סקרנתי אתכם, ואתם רוצים להעמיק את ההכנה שלכם, תראו את כל הלינקים המעולים ששמתי לכם כאן למטה. אני הייתי איריס, אני אפגוש אתכם שוב בקרוב. ביי ביי.